שלום לכם. קדה את הבול, פד רקיע, ועדי לא מרגישה כל כך טוב. מה שגורם לי לחשוב, מה היה קורה אם אסטרונאוט או אסטרונאוטית חולים בתחנת החלל? איך מטפלים בהם? יש חללית אמבולנס? כל התשובות אחרי הפתיח. אני שמה שוב את השמיכה, טוב? אני קצת קר לי. לבריאות. תודה. אז, מה שאלתם? מה קורה עם חולים בחלל? סליחה, המוח שלי קצת מצונן. בשביל לענות על זה, בואו נחזור טיפה אחורה, להכנות לטיסה לחלל. עוד לפני שהאסטרונאוטים והאסטרונאוטיות משוגרים לתחנת החלל, הם עוברים בדיקה רפואית מקיפה כדי לוודא שהם בריאים וכשרים למשימה. ואז, בשבועיים האחרונים לפני היציאה לדרך, הם נכנסים לבידוד, שהמטרה שלו לוודא שהם לא ידבקו בשום מחלה או וירוס שיגיעו איתם לתחנת החלל כדי לא להדביק את הצוות כולו. מעניין מה איתן עשה בבידוד. אני מניחה שבינג' על כל הסרטונים שלנו. אחרי שנגמר הבידוד, מגיע רגע השיגור המרגש. אחריו, האסטרונאוטים והאסטרונאוטיות מגיעים לתחנת החלל, ושם, 400 קילומטרים מעל כדור הארץ, אין יותר מדי חשיפה למחלות שונות. מה שהופך את תחנת החלל לאחד המקומות הכי בריאים בעולם. או יותר נכון, מעל העולם. אבל עדיין, לפעמים קורה שמישהו מרגיש לא טוב. מה עושים אז? קודם כל, האימונים של הצוות על כדור הארץ כוללים גם קורס עזרה ראשונה וטיפול רפואי. ובתחנה יש כמובן ציוד רפואי, תרופות, וכולם יכולים להתגייס לעזרה. מעבר לזה, בכל רגע יש רופא או רופאה שזמינים עבור הצוות בחדר הבקרה על כדור הארץ. והם יכולים לבצע טיפול מרחוק. קצת כמו צ'אט עם רופאת המשפחה. אני באופן אישי אוהבת לשלוח לה אימוג'ים, אבל היא לא תמיד מבינה מה אני רוצה. לא יודעת, בעיניי זה ברור שאימוג'י יד על הראש ואימוג'י פצצה אומר שהראש שלי מתפוצץ. וכשכל זה לא מספיק, ויש מקרה חירום, אז יש צורך בפינוי. ואחת מהחלליות שמחוברות לתחנת החלל הופכת למעין אמבולנס. היא מפנה את חבר או חברת הצוות החולים, לצד חבר צוות נוסף שמטיס אותם חזרה על כדור הארץ. הצורך של תחנת החלל ברפואה מרחוק הובילה למחקרים ושכלול של טכנולוגיות שעוזרות היום גם לנו על כדור הארץ. כחלק ממשימת רקיע, איתן סטיבה טס לתחנת החלל עם כמה ניסויים, שמטרה שלהם היא לעזור לפיתוח טכנולוגיות כאלו, שיעזרו לכולנו בחיי היום-יום. בין היתר, איתן בדק מכשיר אולטרסאונד נייד, שמבוסס על בינה מלאכותית, וגם מכשיר חדשני שמצלם ברזולוציה גבוהה את העין, וככה מבצע בדיקת דם. דרך העין! לעוד עובדות מדהימות כמו זאת, חפשו עוד סרטונים שלנו באתר של משימת רקיע. נטע, סיימת את הסרטון? את מוכנה ליום הניקיונות של האולפן? אוי, סיגל, אני באיזה סורי, אני פשוט לא מרגישה כל כך טוב, אז נראה לי אתם תצטרכו לנקות לבד היום. איציק, סיימתי, אנחנו נוסעים לים, נכון?